מזל טוב, חברי היקר צבי, תודה רבה על כל מה שאני למדתי ואני לומד ממך. יהי רצון שתוכל להשפיע על עוד אנשים, את האוויר שיעור שבועי בפנימיות תורה, וכמובן שתמשיך לעשות חיל ושיהיה לך נחת מהמשפחה והרבה הרבה בריאות טובה. אמן. נתי, מה את מאחלת לסבא צבי? היום הולדת? אני מאחלת לו שיהיה לו קל בעבודה ובכל מה שיוצא. אוריטל, מה אתה מאחל לסבא צבי? אני מאחלת לך שיהיה לך נחת רוח ושתהיה בכל מה שאתה עושה. ושמה? אבא שלך הפריע? ושמה יהיה לך? ושיהיה לך את כל מה שאתה רוצה. אמן. אתה יודע, אתה הבן אדם הראשון שהתחבר אלינו כשהגענו לגור ביישוב. באנו לפה זוג צעיר, בני טיפש 10 בקושי, ואתה היית הראשון, לקחת אותי הביתה לרעננה, וברוך השם מאז אנחנו אחים. אנחנו אחים אמיתיים, יותר מהאחים שלי באמת הביולוגיים, אנחנו יותר אחים. אפילו יותר מהאחים שלך גם כן, ודאי יותר אחים. עם הזמן גם צירפנו עוד כמה אחים חורגים, אחים רגילים, כל מיני רבנו וכו' וכו'. אבל באמת אנחנו האחים, הגרעין הפנימי ברוך השם. ואני שמח שהגעת לגיל 60, שעברת את התקופות הקשות בחיים, ועכשיו אתה כבר יש נכדים, ואפשר קצת להיות בנחת וברוגע, לא צריך לעבוד כל כך קשה. ואני מקווה שעכשיו באמת תוכל להגשים את הרצונות הכי פנימיים שלך, הכי, כל מה שעושה לך טוב, שעכשיו יהיה לך זמן להגשים אותו, ושיהיה לך נחת מהאישה, מהילדים, מהנכדים, מהשכנים. ובעזרת השם ממשיך להשפיע עליך טוב, שמחות ונחת מאחלים רק בריאות ושמחה, ושמחים שאתם חלק מהמעגל של החיים שלנו, ושאתם פה איתנו קרובים אלינו, ושזכינו בכם כשכנים, ומאחלים המון המון מזל טוב. מזל טוב! למי? לסבא שלי. איזה סבא שלך? ומה את רוצה להביא לו? אחי היקר, האדמו"ר פריש, מזל טוב גדול בהגיעך לגיל 60, אשר אמרו חז"ל במסכת אבות בין 60 לזקנה. וידוע מה שאמר רבנו, זקן זה שקנה חוכמה. ומה החוכמה הכי גדולה? להיות צעיר, כמו שאתה יודע. אחינו היקר, את הכל אתה כבר יודע, עברת הכל בחיים. דבר אחד אני אברך אותך ליום הולדתך, שתמיד תהיה צעיר, תמיד תשתה כמה כוסות וודקה, כמה כוסות ויסקי, כמה כוסות ערק, כמה כוסות יין, כדי שתמיד תהיה במוחין לגדלות, בשמחה, תעבור את השכל, אל תשים על אף אחד כלום, כי אצלך הסוד הוא פורים. פריש, ראשי תיבות פורים, מי שלא יודע. ולהיות צעירים, להיות ילדים, זקן מאוד, אבל יניק ממש. שיהיה לך כל טוב והרבה שמחה, מאחל אחיך הקטן, כל טוב. צבי אחי, אהובי היקר, וואי, איזה זכות נפלה בחלקי לברך אותך. בגיל 60, שתבח שמו. וואי, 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 איזה זקנים אנחנו, אחי, חבל הזמן. אז אני מברך אותך, שיהיה לך הרבה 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 מזל טוב. אחרים אומרים, גיל 60 לזקנה, אבל איזה זקנה, אין זקנה אלא חוכמה. ומי כמונו יודע איזה חוכמה יש לך, אחי, איזה אורך רוח, איזה סבלנות, איזה בית לתפארת בנית, איזה ילדים, ברוך השם, הכל בחוכמתך. מכאן תמשיך גם להעמיק ולהעשיר את החוכמה עוד הרבה ימים ושנים לפניך בעזרת השם. מברך אותך, אחי, אהובי, שבעזרת השם תזכה להרבה שפע של בריאות, נחת, וצביה, זוגתך יקרה, מהילדים, מהנכדים, שתמשיך לראות רק אור וטוב כל ימי חייך, לאורך ימים ושנים בעזרת השם. צריך לראות נחת מכל יוצא חלציך, בבריאות איתנה, עד 120. אוהב אותך, אחיך אבשלום. יקר, ידידי היקר, חבר אשכנזי טוב, אני רוצה לאחל לך לכבוד הולדת ה-60 שלך הרבה בריאות, ברכה, הצלחה, תזכה לראות בשמחתם של כל יוצאי חלציך. מאחלים לך בריאות עד 120, אני ורעייתי שתחיה. עד כאן. עד כאן, נשיא היקר, הרבה מזל טוב,
ואושר ושמחה.